למה השם נקרא לפעמים בחור, ולמה לפעמים נקרא זקן? שוב, בפרשה הבאה, בשלח, השם הוא בחור, בחור מלחמה, ככה הוא נראה לעם ישראל על הים, ותוך כדי שירת הים, שאני אומר זה כלי, אני מסביר אומר זה כלי, איך אני רואה את השם? כבחור, בחור מלחמה, בחור כרזים, הקודש ברוך הוא. אבל עובר שבוע, ואני קורא את מעמד הר סיני, מתן תורה, ואיך השם נראה שמה, לעם ישראל, ולכל אחד ואחד, זקן מלא רחמים. איך רבי עקיבא היה דורש את התורה? יש מאמר חז"ל שכל אחד מהחכמים, גם כן לפי שורש נשמתו, כך היה דורש את התורה. רבי עקיבא היה דורש זמר בכל יום, זמר בכל יום. בראש שירה וזמרה. מה זה זמר? שזמר זה זקן מלא רחמים. רבי עקיבא כל יום התחדש אצלו הגילוי, ההתגלות של מתן תורה. כך הוא קיבל את התורה כל יום. וזה היה בשבילו זמר בראש שירה וזמרה. זמר בכל יום. אז זה זקן מלא רחמים. איך זה עובד? למה לפעמים נראה את השם בחור? ולפעמים נראה את השם זקן. ככה הוא שואל. ככה המגיד שואל. אז הוא אומר שזה הכל השתקפות שלי. הקודש ברוך הוא כל הזמן חושב עליי. והוא מצייר אותי איך שאני. אם אני עכשיו בחור, אז השם מצייר אותי כביכול, השם משתעשע בישראל, בשורש נשמות ישראל. הוא משתעשע בי כמו שאני, אם אני נער, גם לגריעותא נער. השם אוהב אותי ככה, דווקא ככה, כי נער ישראל הוא אוהבהו. וממצרים קראתי לבני, זה ההמשך שבת. דווקא שהשם קרא לנו, כציוות השם לצאת ממצרים, היינו בבחינת נער. וגם על הים עדיין השם מצייר אותנו כנער, כבחור, וככה אם אני מסתכל על השם, אני רואה זה מה שאני רואה בשם, ככה הוא מסביר. אני רואה את השם כמו שהשם רואה אותי. והשם רואה אותי כמו שאני באמת, באותו זמן. אם אני משתנה, אם אני גדל מנער לזקן, אז השם כבר רואה אותי כזקן. ואז כשאני מסתכל על השם, אני רואה את זה כזקן. זה התורה של המגיד, משהו יפה מאוד. אבל הפלא הוא לפי הזמן שכתוב בתורה, מקריאת ים סוף ועד מתן תורה, עברו כמה שבועות, 6 שבועות, ספירת העומר. אבל לפי החיטה, לפי לחיות עם הזמן, זה סך הכל שבוע. כמו שאמרנו שיש שבוע מבוא עד בשלח, יש גם שבוע מבשלח עד יתרו. מקריאת ים סוף ועד מתן תורה זה שבוע. אז כנראה שגם בתוך שבוע אחד אפשר לגדול מנער, מבחור, להפוך להיות זקן. אז ככה זה, אני גם אומר את זה לשמוליק. תינוק. כן, נכון, תינוק, נכון. כן, בדיוק, מתינוק לבחור, מבחור לזקן. זה צ'יק צ'ק אפשר. וכמו שאתה, ככה השם רואה אותך, ככה אתה מצויר כביכול בשעשוע של הקודש ברוך הוא, וככה שאם אתה מתבונן בקודש ברוך הוא, ככה אתה רואה אותו. זה הקשר ההדוק ביותר בינינו לבין השם, וזה רק אומר שהעיקר אצל היהודי זה התחדשות, שזה גם בראשית זה התחדשות, וגם החודש זה התחדשות, ואם כל הזמן מתחדשים, אז ככה אז גם זוכים להיות צבאות השם.